היי, שמי יסמין ברגנר. אני אומנית רב-תחומית, מלווה רוחנית באמצעות קעקועים וחוקרת של גיאומטריה מקודשת. לצורות וסמלים יש השפעה עמוקה עלינו. הם מעצבים את התודעה ונותנים משמעות לתפיסת המציאות שלנו. הם משפיעים על מערכות היחסים שלנו ומעצבים את התפקיד והייעוד שלנו בעולם. לאחר שנים של מחקר, אני בונה בשבילכם ובשבילכן מערכת לימוד אינטרנטית שמורכבת משני חלקים. החלק הראשון הוא הרצאת מבוא לגיאומטריה מקודשת. ידע מרתק עבור מי שרוצה הצצה ראשונית אל העולם המופלא הזה. החלק השני הוא קורס מורחב המורכב משיעורים מרתקים וקלים להבנה שבהם נצלול ביחד אל תוך העולם המדהים הזה וננסה להבין איך כל המציאות הרבגונית שלנו היא חלק מתבנית אחת חיה ופועמת. אנחנו נלמד באופן מובנה ושיטתי מהם ההגדרות הבסיסיות של גיאומטריה מקודשת. נלמד על התבניות המרכיבות אותה כמו תבנית פרח החיים, ספירלת פיבונאצ'י, הקובייה של מטטרון, חמשת הגופים האפלטונים. נכיר מושגי יסוד מרתקים כמו פרקטלים, היקום ההולוגרפי, השדה המאוחד, תפיסת העולם המחוברת. נראה עדויות לגיאומטריה מקודשת ברחבי העולם הטבעי, בביולוגיה, באסטרונומיה ובארכיאולוגיה. נלמד על ההיסטוריה של המדע וכיצד למעשה הגענו לתפיסת העולם השלטת בעולמנו כרגע. זה עומד להיות מערך לימוד אינטרנטי ראשון מסוגו. תוכלו ללמוד אונליין בזמנכם הפנוי ובקצב שלכם ללא צורך בידע מוקדם. מאז שאני ילדה, אני שואלת את עצמי שאלות על טבע המציאות, כמו למשל, מהו המבנה הגיאומטרי של הקוסמוס? איך צורות, סמלים ותבניות משפיעות על התודעה? איך באפשרותנו להעצים תהליכי יצירה ולהוציא לאור את האמן מדענית שבנו? כיצד ניתן להרגיש חיבור לרוחניות מעשית בחיי היום-יום וליצור מתוך בחירה מציאות רצויה? אם השאלות הללו מעניינות גם אתכם, אז אני מזמינה אתכם לתמוך בפרויקט פורץ הדרך הזה ולהצטרף אליי ללמוד גיאומטריה מקודשת בקורס אונליין שאני מכינה עבורכם. תגללו למטה וקבלו גישה מיידית לתכני הלימוד ולכל השיעורים ותחליטו באיזה אופן תרצו להיות מעורבים, ללמוד ולתמוך בפרויקט. אז בואו תצטרפו אליי, כי אני כבר כל כך מתרגשת להעביר לכם את הידע המופלא הזה. אז אם אנחנו כבר פה, אז מהי גיאומטריה מקודשת בעצם? המחקר שלי הוביל אותי להבנה שגיאומטריה מקודשת היא שפה ויזואלית של צורות ותבניות על אשר מראות לנו כיצד היקום וכל אשר בו ללא יוצא מן הכלל מתהווה ובא לידי קיום על ידי עקרונות גיאומטריים זהים שבאים לידי ביטוי דרך מערכות יחסים בין צורה, פרופורציה והרמוניה. העידן העכשווי הוא תקופה כל כך מרגשת. אנחנו נמצאות ונמצאים בעיצומו של שינוי רדיקלי של התפתחות טכנולוגית, חברתית ורוחנית מואצת בכל תחומי החיים. האופן שבו אנחנו מנווטים את המסע שלנו, הערכים שמעצבים את קבלת ההחלטות שלנו, משפיעים ברגע זה על כל החיים על פני האדמה ועל הדורות הבאים. מוטלת עלינו כיום אחריות עצומה יותר מכל דור לפנינו. שפת הגיאומטריה המקודשת מעניקה לנו תפיסת עולם הוליסטית במושגים חדשים של הבנת המציאות שדרכם אנחנו יכולים למזג ולאחד את ההתפתחויות העכשוויות באופן מודע ואחראי שיאפשר לנו לפתור משברים גלובליים ולבסס מערכת יחסים הרמונית, בריאה ומאוזנת בינינו לבין עצמנו, בינינו לבין המערכות הטבעיות של כדור הארץ וליצור עצמאות אנרגטית בכל היבטי החיים. גיאומטריה מקודשת היא מדריך הטרמפיסט לגלקסיה. זוהי מפת הדרך החיונית שאנחנו צריכים וצריכות בתקופה משמעותית זו כדי להתגבר על האתגרים העומדים בפנינו כמין אנושי. זאת השפה האוניברסלית של ההתעוררות האנושית על הפלנטה שלנו. והיא מחברת אותנו להבנה של מה זה אומר להיות יצור אנושי ומה הם הצרכים המשותפים לאנושות ולמערכת האקולוגית שאנחנו חלק ממנה. אחרי שתלמדו גיאומטריה מקודשת ועוד בשפת האם שלכם, החיים שלכם כבר לעולם לא יהיו אותו דבר, אז בואו ונגשים יחד את החלום. הבנת שפת הגיאומטריה המקודשת מעצימה את היכולת שלנו להפנים את הכוחות הפועלים ביקום. במציאות של שינוי מתמיד, הנע באופן נצחי בין זיכרון ליצירתיות ולרתום אותם כדי ליצור אין סוף קסמים בחיינו.
אז יאללה, בואו נלמד גיאומטריה מקודשת ביחד, ואני מבטיחה שזה הולך להיות טרנספורמטיבי ומדהים. למי מתאים הידע הזה, ולמה הוא כל כך חשוב עכשיו? גיאומטריה מקודשת היא כלי משלים המתאים למטפלים, מאמנים, אומנים, חוקרים, ולמעשה לכל מי שרוצה להרחיב הבנה בנושאים של הגיאומטריה של ה-well-being ויצירת מציאות רצויה. בתמורה לתמיכה המדהימה שלכם, מערכת הלימוד האינטרנטית תתרם למוסדות חינוכיים שונים בארץ ובעולם. בתור אומנית, מקעקעת ומטפלת באומנות בהכשרתי, זה מעורר השראה בשבילי ובשביל המתקעקעים שלי להשתמש בגיאומטריה המקודשת ככלי ליצור סמלים מלאי משמעות, מרחיבי תודעה ומעצימים שמקודדים בתוכם את הערכים שחשובים לנו יותר מכל. אנחנו נכיר את המודל האינטגרטיבי המכונה תפיסת העולם המחוברת, שדרכה כל מחשבה, כל רגש, כל פעולה שלנו משפיעים ותורמים להתפתחות היקום. אנחנו חיים בקוסמוס אינטליגנטי, שמורכב משדה מאוחד הולוגרפי, ואנחנו נלמד כיצד ההבנה הזאת יכולה לעזור לנו להתפתח למקום גבוה יותר. נכיר גם את המודל הגיאומטרי של חוק המשיכה, הטורוס, וכיצד ניתן ליישם אותו ככלי להתפתחות וריפוי גוף נפש מעשי בחיי היומיום. המין האנושי העכשווי, ההומו סאפיאנס, זכה לכינוי הומו אסתטיקוס, האדם היוצר, ויותר מכל, זוהי התכונה העיקרית שלנו. ואולי כיום צריך להיות יותר חשוב לנו, במקום להגיב למציאות הקיימת, להתמקד אך ורק ביצירת המציאות שאנחנו בוחרים ורוצים לחיות. גיאומטריה מקודשת תהיה מפת הדרך הנאמנה שתציב אותנו על הנתיב הבטוח ליצירת המציאות. גיאומטריה מקודשת היא ידע מתקדם של הבנת המציאות שהיה ידוע גם בתקופות עתיקות בהיסטוריה האנושית. והוא חוזר היום אל קדמת הבמה כחלק מתהליך ההתעוררות ומשינוי הפרדיגמה בעולמנו. וגם כתגובת נגד לכשל הערכים הגלובלי שאנחנו חווים כאנושות. יש כיום צמאון אדיר בעולם ללמוד מחדש את הידע העתיק הזה שאשכרה זורם לנו בעורקים. ויש לו חלק חשוב כל כך בהתפתחות האנושות והפלנטה. כשאנחנו מכניסים גיאומטריה מקודשת אל חיינו, זה משפיע בצורה חיובית מדהימה על הנפש שלנו, על איכות מערכות היחסים שלנו, על היכולת שלנו לפעול בעוצמה במציאות ולהיות בני אדם מוגשמים ומאושרים. אז עכשיו הגיע רגע האמת, ולאחר שנים של מחקר, אני רוצה להעביר לכם את הידע המופלא הזה, שמשנה לעד את האופן שבו אנחנו מתבוננים ופועלים במציאות. אז בואו והצטרפו אליי, ואני אראה אתכם בפנים. תודה מעומק ליבי על תמיכתכם.